בסרטון העשירי והאחרון בסדרה שלנו, נגלה מי החבר הטוב ביותר של הזוגיות. בסרטונים הקודמים דיברנו על האויב מספר אחד של הזוגיות. זוכים? כן, האשמה, הביקורת. אז לא נוכל לחתום בלי לגלות מי החבר הטוב ביותר לאינטימיות זוגית. נביא את הסיפור של רינה. רינה היא אחרי לידה, והיא בקושי מתפקדת, בקושי מצליחה לטפל בתינוק שלה. היא עצובה. ופניה כבויות. מה מסתבר? שרינה ובעלה אלי ציפו לתינוק הזה הרבה שנים, ושהוא הגיע בשעה טובה לאחר מספר טיפולים. וכמובן שכשרינה ואלי גילו שהיא בהיריון, לא היה גבול לשמחתם. לאחר הלידה, רינה הייתה מותשת נפשית ועייפה פיזית מלילות ללא שינה, ומהשינוי הדרמטי בחיים שלה, והתקשתה לתפקד. ואיך אלי בעלה הגיב? אני לא מבין אותה. קדוש ברוך הוא עשה לנו כזה נס. איך את בכלל מרשה לעצמך להיות עצובה? רק תגידי תודה כל היום. כשרינה שומעת את המילים האלה, לא רק שזה לא עוזר לה להתרומם, זה מוסיף המון אשמה לכל התחושות הקשות שהיא כבר חווה. היא מרגישה גם בדידות נוראית, וזה מחליש אותה עוד יותר. אז צעד אחר צעד הסברתי לאלי, שמה שרינה זקוקה זה, והנה מילת הכסף, אמפתיה. מי עכשיו הסברתי לו? אתה אומר לה מילים כמו, אני מבין אותך. את עייפה ומותשת, זה מובן שקשה לך. זה כזה שינוי בחיים שלך, טבעי שזה לוקח זמן להתרגל. אזור לך שתוכלי לנוח כמה שיותר. מילים אלו, כדי שישפיעו לטובה על רינה, צריכות לבוא מהלב, דיבור אמיתי ואותנטי, שנותן תחושה לרינה שהיא באמת לא לבד. לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. מה שמוציא את האדם מבדידותו הוא דבר אחד, אמפתיה. כשמישהו מקבל אמפתיה, כלומר מרגיש שבאמת באמת הצד השני מבין אותו, זה הדבר שמחזק ונותן כוחות. אמפתיה אינה הסכמה, אלא פשוט להיות עם, להיות נוכח או להשתתף בכאב או בקושי של השני. הזוגיות באה להוציא את האדם מהאגוצנטריות שלו, ללמוד לראות את האחר בעין אוהבת, בלב פתוח ואוהב. אם רק תזכרו את העצה הזאת, מבטיחה שתראו פלאים, כל פעם שבן או בת הזוג מתלונן שקשה לו באיזה עניין, אל תשפטו, אל תגידו אתה מגזים, את מגזימה, רק תגידו מכל הלב, אני ממש מבין אותך, מובן שאת מפחדת, ברור שאתה עצובה ממה שקרה, וכן הלאה. זה לתת תוקף לרגש שמתחולל בלב של השני. זאת אהבה. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. למה יש שני בית? לכאורה היה צריך להיות כתוב, ואהבת בכל ליבך. אלא אהבה היא מפגש מלב אל לב. וכשלב פוגש לב, משהו מתחיל ללבלב. תרגלו עוד ועוד את האמפתיה, את הרגישות למה שהשני חווה. זאת חובה מוסרית שמגדלת אותנו והופכת אותנו לאנשים טובים יותר. כאן אני חותמת את סדרת הסרטונים. נעמי וולפסון מייסדת את מרכז נעמי וולפסון לטיפולים רגשיים עם מטפלים מעולים שיבחרו על ידי בקפידה. אם משהו לא הולך בחיים שלכם, תדעו שיש כתובת ושניתן לשנות. תודה על ההקשבה, מקווה שנתרמתם ושנהנתם.